וזה פשוט מאוד, שאין כאן שום מדובר מלימוד התורה הנגלית בכל מה שמוכרח לדעת הלכה למעשה. כלומר, רבי חיים ויטל מדבר על לימודי גמרא, לא על לימודי הלכה למעשה. ההבדל ביניהם הוא עצום. לימודי גמרא הם מחלוקות של חכמי ישראל בקשר להנפקת ההלכה המוסכמת. אז זה לא ההלכה שם, אלא רק הדרך להגיע להלכה. ויש חכמי ישראל שסידרו את ההלכה המוסכמת. אז כל מה שרבי חיים ויטל אומר שיעזוב את תורת הנגלה, הכוונה לגמרא, למשנה, אבל לא להלכה. הלכה חייבים כולם ללמוד, גברים ונשים. כולם צריכים ללמוד הלכה. מדוע? ללכת ולעסוק בחוכמת הקבלה, בעבודת השם, באהבת חברים, ולא לקיים את הדברים הפשוטים, אז זה פשוט צחוק. זה מה שכתוב כאן. אדם לא יוכל להגיע לדבקות בהשם על ידי אהבת חברים או חברות אם הוא לא לומד הלכות. זה פשוט ובטוח. ב-100%. למשל, אדם לא למד הלכות שבת בצורה מסודרת, אז הוא מחלל שבת. כל שבת. גם אם הוא לא נוסע בשבת ולא מדליק חשמל, זה לא מספיק. הלכות שבת מורכבות ומסועפות, ובלי ללמוד את ההלכות הללו בצורה רצינית, אז פשוט שאדם מחלל שבת. וכך גם בכל העניינים כולם. אז צריכים לדעת ברור, אי אפשר להגיע לדבקות בהשם בלי השלב של לימוד ההלכות.